אף אחד לא בא. רגע, רגע, ילדים. הנה, תתכופפי, מאמי. אבא, אני לא לזוז. מי עולה לכיתה א'? אני, לכולם. אני. אתם מתרגשות? כן. כל מי שפה. למה אתם מתרגשות? כי זה אמא. בריטי, את מתרגשת? למה את מתרגשת, מאמלה? את רוצה ללמוד? תגידי לי משהו, מי יותר מתרגש, את או אמא? אני. ואבא מתרגש? מאוד. מאוד. תינוקת שלי, זהו. גדלה. תילה? תילה? למה אני יכולה? מתרגשת? אז יופי! תגידי, איזה... יש לך תלמר חדש? כן. את רוצה להראות לי אותו שאין לך כוח להוריד? בכיתה תראית שלנו. ורדה, את זוכרת שעמיתי עלה לכיתה א'? בטח. ושגדי עלה לכיתה א'? איזה שאלה. ודאי, אפשר לשקוע. יאללה. יאללה. שיהיה בצרת. יחד, ואחת הלמד יהיה. איזה גמל גדול, בית על עצו היא דלת שפותחת את הכל. א' ב' ג' דלת. היי הדס ובב וברד שפרחו לי בחולות. ציין ח' שניהן ביחד. מאוד. ואימא שלו? מאוד מאוד מתרגשים. הילה לוי, בשעה טובה, מתוקה. ילדי א' החדשים מוזמנים אל הספסלים בצד ימין, אל הספסלים בשבילכם. בשעה טובה, חמודה. ישר לכיתה ב' או לכיתה א'? לכיתה ב'. עוד מעט נגלה אותם, שהורים. אני רוצה לאחל לכל תלמידי בית הספר, לצוות העובדים וההורים, שנה נוספת של שיתוף פעולה כמיטב המסורת שלנו. שנה של מעורבות ופעילות רבה, ובעיקר שיהיה לנו אכפת על מה שקורה מעבר למעגל הקטן שלנו. בעוד שבועיים יחול עלינו ראש השנה, ובין האיחולים הרבים נאחל לחיים הוגנים ושלום לא רק בינינו, אלא גם עם שכנינו. שנה טובה לכולם. אני זוכר איך הייתי קטן, ושיגעתי את כולם, לא היה חמוד ממני, ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן, זה הכי כיף בעולם. איך שיחקנו אצל השכנים, רצנו יחד בשדות, אחרי כוכבים, ובלילה אחרי כיבוי אורות, ניצחתי את כולם במלחמת יריות. ובשבת בבוקר לישון עם ההורים, לספר אגדות, לפחד ממחשבות, ואז פתאום לבוא ולמשוך לך בצמות. כן, כן, אני זוכר איך הייתי קטן, ושיגעתי את כולם, לא היה חמוד ממני, ופתאום עכשיו נדמה לי שלי יהיה קטן. תודה לילדים הנחמדים, רכבת הברכות שלנו. קבלו אותם. אנו תלמידי כיתות ב', שמחים ונרגשים, מאחלים לכם שנת לימודים מוצלחת. נשא שוב נשא באלף פתעת מצרים בגיר מצרים.
לומד מהם נון סמך ספר עין עין פי פרפר וגם פשוש צד יצחוק את לב שמיים עוד זקו ברסת ראש גדול על הכתפיים ילד טוב ירושלים וביחד נשש ונשש באלף ואת מצרים נתים מצרים באלף שין שלום וטוב תודה ונגמרה העבודה דש לכל המשפחה ולך לך לדרכי סמך עין פי צדי קוף ראשין כך מאה שש את מאה שבע אלף בית אלף בית מצרים בגיל מצרים אלף בית אלף בית ויצאת מבחן מחביים אלף אלף בית אותיות עשרים ושתיים אלף כיתה א' 2 עם זהבה המורה וילדי כיתה א' 2 והוריהם זהבה איפה את? והוציאו משם את המחברת הסמלה והניחו אותה על השולחן והילדים יקשטו ויעירו את הכריכה אל תבעלו את ההוראות אני נותנת בשירה אתם מתרגשות בכזאת החינוך אנחנו מתרגשות גם באופן אישי ובאופן פרטי וגם בגלל כל האירוע המיוחד הזה.